חג שמח, ט"ו בשבט היום. אנחנו בבית ספר ניר מציינים את ט"ו בשבט כמסורת ביום ירוק. כל תלמידי בית הספר פועלים למען חצר בית הספר והסביבה הקרובה. אנחנו שותלים, צובעים, מנקים ומטפחים את הסביבה שלנו. בכיף. היום הירוק בבית הספר הוא יום קהילתי. ילדים, מורים והורים עובדים ביחד, נהנים ביחד ויוצרים ביחד. בימים כאלה ילדים יזכרו אחר כך להרבה שנים. ההנאה היא כולה שלנו. תראה איזה כיף לראות את הילדים נהנים ותורמים וצובעים ומקשטים את בית הספר באווירה ירוקה. אנחנו שמחים לבוא לפה כל בוקר. נכון. הבית ספר שלנו הוא בית ספר יפה, בזכות כל הפעילויות האלה, בזכות יום ירוק, נכון מאיה? כן. וגם התלמידים וגם ההורים אוהבים לשתף פעולה. רציתי לספר שהיום השתלבו שתי פרויקטים מאוד מאוד יפים, קו 11 והיום הירוק. הפרויקט הזה הוא אחד מהדברים שכן יכול לעזור לנו להגיע לגן העדן שכל הזמן חיפשנו. תודה רבה וכל הכבוד לילדים על ההשתתפות ביום הירוק ובקו 11, פעילות יפהפייה.